אוקיי, אז ביקשו ממני לעשות סרטון איך אני עושה, מסירה את המייקאפ של אסתי לאודר, כי הוא ממש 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 שפכת לי. מצד אחד הוא מהמם ויש לו כיסוי מדהים, ומצד שני הוא גם נשאר לי בעצם כל היום, מהבוקר ממש עד הערב. עכשיו אני את האמת בלי מייקאפ, אבל אני רוצה לעשות לכם סרטון איך אני מורידה את המייקאפ, אוקיי? אז אם אתם רואות אותי הרבה סרטונים עם הלבוש הזה, זה בגלל שיש לי שתי שמלות כאלה, והן הכי נוחות כזה בד ויסקוזה, אז זה פשוט שמלות שאני עושה על הקיץ, ואז אני איתם נמצאת בבית, וזה הכביכול חלוק שלי. אז המסיר איפור הזה בעצם זה של ביוטיקר, זה לא בקופסה הזאת, זה בקופסה אחרת, פשוט שמתי את זה בזה כי זה היה לי ממש נוח. זה מסיר איפור של ביוטיקר, אני שמה מסיר איפור על כל הפנים. רגע, כיוון שאני לא יכולה ממש ממש להסיר את זה רק עם הגבול מסיר איפור, אני פשוט מורחת ממש על כל הפנים את המסיר איפור. ככה. מחכה קצת, ואז לוקחת מגבונים או מסירי פור או רגילים, ואיתם אני מוציאה את כל המייקאפ. הנה. עכשיו זה ככה, אני מוציאה את כל המייקאפ. עוד אז ככה אני מורידה את המייקאפ כל סוף יום. הנה. ממש יסודי, כי אחרת אין סיכוי להוריד את זה בצורה אחרת. זהו. ובאמבטיה, אני עושה את הפילינג של הספוג העגול שהראיתי לכם בסרטון הקודם. פילינג יומי כזה עם הסבון. אבל ככה השומניות ממש ממש מורידה לי את המייקאפ בצורה מטורפת. זהו. ככה היא מורידה את המייקאפ של אסתי לאודר. ביי ביי.